הבר מצווה הכי חמה ברשת. הבר מצווה אורי, המון מזל טוב ויום הולדת שמח. מזל טוב! אוריקי היקר, אני מאחלת לך המון מזל טוב, שתישאר יחיד ומיוחד כמו שאתה, ואנחנו יודעים שחיכית ליום הזה הרבה זמן, והנה מגיע, אז תהנה מלא, ותשמח כי מגיע לך. אוהבת אותך המון, ג'ניפר. ביי! אורי, מזל טוב! יום הולדת שמח. מזל טוב. אורי, מזל טוב עד 120. אורי, מזל טוב, שכל חלומותיך יתגשמו. יום הולדת שמח! אורי, מזל טוב, תהנה מאוד. המון מזל טוב. ושתהנה מהארי פוטר וכל זה. ביי! אורי, מזל טוב ושתהנה הכי בעולם! מזל טוב אורי! מזל טוב אורי. אני ואורי רוצים לברך אותך המון לכבוד בר המצווה שיש לך היום. אתה ילד כל כך מקסים ונעים לנו איך שאתה מתנהג ביום יום. אנחנו בטוחים שיש לך המון משאלות והמון ציפיות להגשים בחיים שלך כאדם בוגר. אנחנו מאחלים לך שתגשים את כולם, שתמצא בת זוג נפלאה להמשך החיים, שיהיה לך כיף. תקפיד לעשות מה שאתה רוצה ותמשיך בדרך שלך. הדרך שלך היא נכונה בדרך כלל. אנחנו יודעים שאתה אוהב להיות יצירתי, אז שתמצא את המקום שלך להתבטא באומנות ולהביא לידי ביטוי את המחשבות שלך ככה שכולם יזכו לראות את זה. אנחנו חושבים ומאמינים ובטוחים שאתה צריך לפתח את היכולות השונות שלך ולמצוא את הדרך שלך להביע אותן. אנחנו מאוד אוהבים אותך ואנחנו שמחים שיש לנו את ההזדמנות לברך אותך ביום המיוחד הזה. מזל טוב. מזל טוב. פתח לך ותקבלו, שם בספר עין פ"ו. מזל טוב אורי, יום הולדת שמח, הייתי מרים כוסית יין לכבודך אבל יש לי רק מים. לחיים, מזל טוב! מזל טוב! אורי, מזל טוב שתמשיך להיות כמו שאתה. יום הולדת שמח עד 120. ביי! ויום הולדת שמח! אורי, המון מזל טוב. ויום הולדת שמח. טרועה, יום הולדת, הנה בא. אורי, המון מזל טוב. עד 120, מזכרת אושר ובריאות ויושר ואהבה וחברים וכסף ואהבה וחברים ואושר וכסף. ועכשיו. ביי. זהו ביי. If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? מזל טוב אורי. ויום הולדת שמח. שתהנה הכי בעולם. ביי! I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?